אחת המצוות הגדולות ביותר שיש לעם ישראל זה מצוות הצדקה. על ידי צדקה, האדם פותח לעצמו שערים מאוד גדולים, הן ברוחניות והן בגשמיות. אחת ההזדמנויות שלנו למצוות צדקה חשובה וגדולה ביותר, שגם מחפרת על עבודותיו של האדם, זה מצוות מחצית השקל. כל מי שיכול לתת את המחצית השקל לעמותה של קייל תרוג, תבוא עליו הברכה, ובזכות זה נזכה להמשיך להפיץ תורה, אם זה בשיעורים, אם זה בדרך האתרים, בספרים ובדיסקים. תבורכו מפי עליון. בעזרת השם, נמשיך עוד כמה נקודות שקשורות לפורים. היה איזו נקודה שהתחלנו, לא בפעם האחרונה, לפני זה, שהכוח של היצר הרע להתחזק, להתעצם כנגדנו, זה מובא לפי כמה שאנחנו מתפעלים ממנו. כי ברגע שאנחנו מתפעלים ממנו, אז הוא מקבל כוח לפעול כנגדנו. ונקודת ההתפעלות ממנו זה בהרבה בחינות. יש הרבה, באופן, בפרטיות אפשר לראות בזה הרבה בחינות. אבל בשורש זה שתי בחינות. שני שורשים להתפעלות שלנו ממנו. וכתוב בזוהר הקדוש, בספר הלש של שבוע והחלמה, הוא מסביר את זה בצורה קצת יותר בעומק, אבל ההתחלה והשורש של הדברים זה מתחיל מחטא אדם הראשון, ומה שפעלנו עם זה והוספנו עם זה עם השנים. ומה עם שני השורשים שאנחנו מתפעלים ממנו? אהבה ויראה. או בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא חסדים וגבורות. האהבה, זה, הוא משכנע אותנו. זה כוח דמיוני, אבל הוא כוח דמיוני מאוד מאוד חזק, הכוח הזה. והוא משכנע אותנו ואומר לנו, יש לי מה לתת לכם. יש לי חיות, יש לי תענוג, יש לי עושר, יש לי שמחה לתת לכם. וכמה שאנחנו מאמינים בזה, בדבר הזה, אז ככה אנחנו מקושרים. זה בחינה אחת של התקשרות איתו. ובפירוש הדבר הוא אומר, אתם לא מאמינים לי שיש לי חיות, שיש לי תענוג לתת לכם? בבקשה, אתם צודקים, בואו תבדקו. בואו לאירועים שלי ותבדקו אם יש לי חיות ושמחה לתת לכם. עושר ותענוג. וכולנו בעצם, לכל אחד, כפי בחינתו, מאמין שבאמת יש לו חיות ואושר ותענוג לתת לנו. ניקח דוגמה, בוא נוריד את זה הלכה למעשה. אם עכשיו מישהו מבטיח לנו מזוודה חדשה, יצא מהמפעל, ויש בתוך המפעלה $2 מיליון, גם כן, בשטרות שעדיין אף אחד לא נגע בהם, כדי שלא, משהו רוחני לא יתקלקל בשטרות האלה. זה בא מהגוונים העילאים. בתוך זה גם אומרים לנו טיול בזה, טיול סביב העולם. עכשיו, האם לא רוב, כל אחד, לא יהיה לו איזו התפעלות מהדבר הזה? עכשיו, לכל אחד יש איזו נקודה, לא, הלוואי שהיה רק נקודה אחת. יש כמה וכמה דברים שבעצם אנחנו קשורים עם העולם הזה, ואנחנו מאמינים שבאמת הוא יכול לתת לנו את השמחה, את האושר ואת התענוג. זה התקשרות אחת איתו. ובאמת, מה התכלית האמיתית, כמו שיהיה בשלמות לעתיד לבוא, מה התכלית האמיתית שאליה אנחנו שואפים, אליה אנחנו אוהבים, אליה אנחנו משתדלים בכיוון הזה ללכת, זה להגיע למציאות שכל החיות, כל השמחה, כל העושר, כל התענוג שלנו זה מהקדוש ברוך הוא. ועד כדי כך, כי כתוב שעל היצר הרע הוא חוצפן, ובפרט בדור שלנו, אז זה כתוב במשנה, חוצפה תסגה, החוצפה תגדל. מה הוא טוען לנו? הוא אומר לנו, אתה בטוח ב-100% שיש לו בשלמות? בסדר, אני לא אומר שיש אולי דברים שהוא יכול לתת לך. אבל אתה בטוח בשלמות, הוא יכול לתת לך את כל מה שאני יכול לתת לך? נראה לך שהוא יכול לתת לך? עכשיו, כל אחד מאיתנו מאמין באיזשהו מקום בדבר הזה. הרמח"ל כותב, כמה קשה לעקור את ההתקשרות הזאת איתו. גם זה קשה לנו לעקור את זה. האדם יכול להגיד 100 פעמים, זה שקר ועדיין הוא בתוך השקר הזה. ועדיין אנחנו נמשכים אל השקר הזה. זה מורבב בתוכנו במקום מאוד מאוד פנימי. יש מעשה שמובא בגמרא, במסכת עבודה זרה,
הגמרא מספרת שרובה פעם הלך לבקר איזה ידיד גוי שלו. אלא זה חבר גוי. היה עשיר, והגוי הזה היה עשיר. רובה בא לבקר אותו, מצא אותו בבית, בתוך בריכה, היה לו בריכה פרטית לגוי הזה, עם מי ורדים כתוב שם, ומקיפות אותו כמה פרוצות. הרובה הגיע לשם. אז מה הגוי הזה שואל את רובה? מה הוא שואל אותו? הוא אומר לו, תגיד, לקדוש ברוך הוא יש כאלה תענוגים לתת לכם? הוא שואל אותו. אז רובה אמר לו, רובה אמר לו, כן. אז הוא אמר, מה ההבדל בין התענוגים שלי לתענוגים שהקדוש ברוך הוא נותן לכם? אז רובה אמר לו, שהקדוש ברוך הוא נותן תענוגים, התענוגים האלה תמידיים, הם לא בטלים. ותענוגים אחרים בטלים. אז הוא אמר לו, מי יבטל אותי? מי יבטל אותי מהתענוגים האלה? ואיך שהוא גמר לי יגיד את זה, באו שליחים של המלך וקראו לגוי הזה. אז הגוי הזה ראה, מה זה הכוונה שהתענוגים שלו לא תמידים. אז הוא יצא, התלבש ללכת אל המלך, אז הוא אמר, מי שידבר משהו נגד, מי שידבר לשון הרע כנגד עם ישראל, תיבקע עינו. איך שהוא אמר את זה, נפקע עינו של הגוי הזה. אז רובה אמר, גם בזה הוא כיוון לא לטובתנו. אבל שואלים שאלה, רובה אמר לו, מה החילוק בין התענוגים שלנו לשלכם? ששלנו תמידיים ושלכם לא תמידיים. וכי זה באמת ההבדל? וכי לקדוש ברוך הוא אין פי אין סוף תענוגים לתת לנו מאשר הגוי הזה, איפה שהוא נמצא הגוי הזה? הרי ברור שכן. אז למה הוא לא אמר לו את זה? זה שאלה שהראשונים שואלים, למה רובה לא אמר לו את זה? אז כתוב שרובה לא אמר לו את זה כי הוא ידע שהגוי הזה אין לו שום השגה בזה בכלל. הוא לא אמר לו דבר שזה, הוא אומר, אין מגלים מעשה מרכבה על ביחיד, למי שלא ראוי לא מגלים לו, זה לא מעשה מרכבה באמת, זה רק לגבי הגוי זה מעשה מרכבה, הוא לא תופס את זה שיש בכלל תענוגים רוחניים. עכשיו, הסיפור הזה שמובא בגמרא, למעשה צריך לדעת, בכל לב של כל אחד מאיתנו יש את הגוי הזה. יש בהעלמה את הגוי הזה ואומר, אחרי הכל יש לו תענוגים לתת לנו. אז זה נקרא נקודת ההתקשרות שלנו במידת האהבה עם היצר הרע. הבחינה השנייה, השורש השני זה יראה. יראה, מפחדים ממנו. ואנחנו לא מפחדים מהעולם הזה. הלבא שלנו מפחדים מהעולם הזה. וממי אנחנו מפחדים יותר? נשאל יהודי, ברוך השם, מאמין, שמתפלל, שומר שבת, לומד. קצת יותר, פחות או יותר, לומד, מאמין בקדוש ברוך הוא. שאל אותו, ממי אתה מפחד יותר? ממשהו בעולם הזה או מהקדוש ברוך הוא? כשאדם מאמין, מה הוא יגיד? ויראת את השם אלוקיך, ודאי שאני מפחד מהקדוש ברוך הוא יותר. אז בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק. אז אחד הימים, אחד הרגעים הכי של התעוררות יראת שמיים, זה לפני תפילת נעילה של יום הכיפורים. מרגישים שם משהו בלב, איזה מתעורר, הולכים לחתום את כל השנה, את כל החיים, את העולם הזה, את העולם הבא, עכשיו. אז יש איזה עירה. עכשיו בוא נשווה את זה לעירה, אם היינו פוגשים איזה שתי דוברמנים, בשתיים בלילה, לבד, בסמטה חשוכה, שניהם רצים אלינו בנביחות ונראה שהם עצבנים, אנחנו לא יודעים למה, אנחנו לא הצבנו אותם, אבל הם עצבנים, הם רצים לקראתנו, מה אנחנו נרגיש באותו רגע? אז אמרנו שצריך להפוך את זה לתפילה. יהיה רצון שבתפילת נעילה יהיה לי 1/100 מהפחד שאני ארגיש בשני הכלבים האלה. אז מה זה אומר? אנחנו מפחדים בעולם הזה, אתה אומר הקדוש ברוך הוא. בלב, אנחנו מבינים שבשכל, בשכלנו אנחנו מבינים, ויראת את השם אלוקיך, כל הבריאה זה של הקדוש ברוך הוא, אז הכל זה שלו, ודאי שאנחנו בשכל מבינים שלפחד מהקדוש ברוך הוא יותר, אבל בלב, הלוואי שהיינו מפחדים, מהקדוש ברוך הוא, עשירית ממה שאנחנו היינו מפחדים משתי כלבים באמצע הלילה, שרצים לקראתנו. כל הנקודה הזאת, זה בעצם נקודה מאוד עמוקה, היסוד הזה הוא מאוד עמוק. כי כל כוח היצר הרע כנגדנו הוא רק שאדם עדיין מתפעל ממנו. שיש לנו התפעלות רגשית בלב ממנו, משם בעצם האחיזה שלו, כל הכתרוג, כל הצרות, כל מה שעושה לנו ככה מתפעלים. אבל מה זה הבחינה של צדיקים מאוד גדולים שביטלו לגמרי את היצר הרע? מה הבחינה שלהם? הבחינה שלהם אין להם שום התפעלות, לא של אהבה מהעולם הזה ולא של יראה מהעולם הזה. ואז בעצם היצר רע אין לו שום אחיזה בהם, כי כל האחיזה של היצר רע בנו
זה רק מנקודת האהבה ונקודת האהבה והיראה. ברוך אתה אדוני אלוהינו שהכל נהיה בדברו. התחלנו קצת לדבר על הנושא הזה שעם ישראל שהיה בגלות בבל, לבשה עם ישראל נכשל גם באהבה וגם ביראה, גם ביראות נפולות וגם באהבות נפולות. לגבי הנקודה של ליראות נפולות, הזכרנו שהם נכשלו פעם בזמן נבוכדנצר, אחר כך שבעצם העובדה שהם הלכו לסעודה של אחשוורוש, זה היה הפעם השנייה שהם נכשלו ביראות נפולות בכלליות של העם, ואז היה כתרוג על עם ישראל בנקודת העירה. ולפני שבועיים דיברנו על הנקודה הזאת, שאם עם ישראל נכשל כבר כמה פעמים, כמו שגם האדם, ברגע שאדם נכשל כמה פעמים באהבה נפולה או בעירה, המושג אהבה נפולה, עירה נפולה, הכוונה משהו מאהבת העולם הזה או משהו מעירת העולם הזה. אז צריך לדעת שמאוד מאוד קשה להשתחרר מזה. למה? כי זה לא שכלי, זה רגשי. בשכל קל מאוד להבין שדבר מסוים הוא שטות. בלב, להשיב את זה אל הלב, מה שלוקח לשכל 10 דקות להבין על דבר מסוים שזה שטות ואין לי מה לפחד או אין לי מה לאהוב אותו, ב10 דקות אפשר להבין את זה, זה בערך 50 שנה של עבודה בלב. זה בערך פחות או יותר היחס בין ההבנה השכלית להשבה אל הלב. ואז כשקורה כבר כמה פעמים שאדם מתקשר עם אהבות העולם הזה או עם יראות העולם הזה, למעשה יש מציאות, רבנו ארי כותב, שיש מציאות שאדם כבר לא יכול להשתחרר מזה. זאת אומרת, אין בכוחו של האדם לעלות מהמקום הזה. ולמה? מכיוון שההתקשרות היא כל כך חזקה שהאדם כבר לא יכול להתנתק מזה. למעשה, כמו שאמרנו את זה כמה פעמים, שבדור שלנו כבר יש מושג על הדבר הזה, כי זה הדור של ההתקשרות הכי חזקה, זה המושג של עקבת דמשיחה. לכן יש גם מושג שמתייחס להתקשרות הזאת בדור שלנו, וזה כל הנקודה של המחור, ההתמכרות. מה זה התמכרות? התמכרות זה בעצם המציאות של התמכרות, פירושה מקום שאדם כבר לא יכול להתנתק ממנו. זה כבר למעלה מכוחותיו של האדם. ובאמת, כל אדם שהיה מכור לדברים קשים, אם הוא יצא משם זה נס. זה סייעתא דשמיא לא טבעי. אבל אם אנחנו נתבונן, בעצם כולנו מכורים. רק מכורים לדברים נורמטיביים. אבל אם יקחו ביתנו את הדברים הנורמטיביים, השם מרחם, זה לא דבר פשוט. יש כמה בתי כנסת גדולים בירושלים שהגבאים עשו שם חסד מאוד גדול. הם עשו שם קפה אחרי התפילה. אתם יודעים כמה שלום בית הם גרבו? אתם יודעים, בן אדם לפעמים חוזר אחרי התפילה בלי כוס קפה, סך הכל רק לא כוס קפה. מה הוא כבר זה? כמה הוא שותה? חצי כוס קפה? כמה בעיות, אתם יודעים כמה פעמים מלכו מכות בבית בגלל שלא שתו כוס קפה אחרי התפילה? אדם קצת מסובב בראש ולא קיבל את הקפה שלו, זה מסוכן כבר, זה כבר סכנה. בעצם ההרגלים האלה שלנו זה... אמנם זה בדקות, וזה לא גורם לכפירה, אבל צריך לדעת, זה במקום רוחני, זה כבר חסרון מסוים, הדבר הזה. אז זה, האדם כבר, מהדברים האלה, האדם כבר לא יכול להתנתק. רבנו ארי אומר, ברגע שאדם עובר כמה פעמים, איזו חוויה של אהבה נפולה או יראה נפולה, הוא כבר לא יכול להתגבר על הדבר הזה. ואז מתעוררת השאלה, אז איך כן מתקנים את זה? התיקון של זה נעשה על ידי שיש צדיקים גדולים בדור שחייבים לעבור את החוויה הזאת של האהבה הנפולה, של היראה הנפולה. לעבור, זה לא חייב להיות במעשה, זה יכול להיות במחשבה שלהם, בלב שלהם, באיזושהי בחינת התקשרות, והם כן מסוגלים להתעלות מעל הדבר. להם יש את הכוח להתעלות מעל זה. אז כתוב בזוהר הקדוש שהצדיקים האלה מעלים את כל הדור. ואז מה שלנו נשאר, העבודה שלנו זה, וזה מה שרבנו אומר, שצריך להתפלל ולחפש מאוד מאוד צדיק כזה שיכול לברר את המדמה שלנו. כי המדמה, השור של המדמה, זה ההתקשרות הרגשית באהבות ובעירות של העולם הזה. ומה שרבנו אומר, זה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו.
צריך לחפש מאוד צדיק שיכול לעזור לנו לברר את המדמה, זה צדיק שבירר בתוכו את המדמה בשלמות. הוא כבר שלם בנקודה הזאת, ואז, כתוב בזוהר הקדוש, הצדיקים האלה הם כמו כנפיים. אנחנו תופסים אותם, והם מעלים אותנו מעל הבור הזה. זה הבור של הדמיון, זה הנוקבה דתאום הרבה, זה נקרא. אז זה מעלה אותנו. לפני שבועיים דיברנו שמי שתיקן את זה בזמן גלות בבל, זה בסיפור המגילה, זה מרדכי. ולכן מרדכי התגרה ברשעים. ומה שאף אחד לא הבין, כי אף אחד לא ידע מה שמרדכי יודע, כי מרדכי היה בחינת הצדיק של הדור, אז הם לא ידעו, חכמי הדור, אפילו חכמי הדור, לא ידעו איזה עבודה למרדכי יש שם. כי מרדכי התגרה באמן. זה מה שכתוב במגילה, מרדכי לא הכרה ולא השתחווה, ואחר כך מרדכי לא קם ולא עוזה, צריך להבין, היה תקנה, היה חוק, שצריך להשתחוות לאמן. עכשיו, מה שאר חכמי ישראל עשו? היו שם צדיקים גדולים, רק הוא לא השתחווה. ומה עם כל שאר החכמים? ודאי שגם הם לא השתחוו. אז למה כתוב דווקא על מרדכי לא יכה ולא השתחווה? שאלה ששואלים בה בפרשים. מכיוון ששאר החכמים ידעו את הדרך שהמן הולך מהבית לארמון, מהארמון לבית. מה הם עשו? פשוט לא היו בדרך הזאת. הם ידעו, הם יכלו להיות במציאות כזאת שהם לא... הם לא פוגשים את המן, לכן הם לא השתחוו לו, אבל הם דאגו לא להיפגש איתו. מה מרדכי עושה? מרדכי מקפיד כל יום להיפגש איתו. מרדכי יושב, המן עובר, כולם משתחווים, מה עושה מרדכי? מרים את הסוליה, את הנעל, שהיה כתוב שלו, שהיה עבד שלו, ומראה לו, המן, אתה זוכר שאתה עבד שלי. זאת אומרת, הוא מתגרה בו. זה נקרא להתגרות ברשעים. ואז הגמרא במסכת מגילה אומרת, שאלו אותו, למה אתה מתגרה ברשע? הרי יש לו יכולת לפעול כנגדנו, למה אתה מעורר אותו? ועד כדי כך שהגמרא אומרת שאפילו באו אליו בטענות על זה, אתה עושה לנו צרות, מרדכי, בהתנהגות הזאת אתה עושה לנו צרות. אבל מה הם לא ידעו? הם לא ידעו את הפנימיות שכדי לבטל את הכוח של אמן חייבים להתגרות בו, זה נקרא לרדת לצינורות הרשע של הסטרא אחרא. חייבים להתגרות בו, אבל לבטל לגמרי כל תחושה כלפיו. וברגע שמבטלים כל תחושה, בזה הוא מתבטל. זה הכוח, זה העבודה של מרדכי, היה לבטל את הבחינה של הכתרוג של האמן המלאק, שלקטרג עלינו בנקודת היראה. אבל אמרנו שהאבות הנפילה זה באבות ובהירות. מי בעצם... זה שתיקן את העניין של אהבות נפולות. אז זו הייתה העבודה של אסתר. העבודה של אסתר הייתה לתקן את העניין של אהבות נפולות. איפה אנחנו רואים את העבודה שלה, או במה זה מתבטא ומתגלה העבודה של אסתר? בכלליות זה בשתי בחינות הייתה העבודה שלה. דבר ראשון, עד שהמן גזר את הגזרה, אסתר הייתה 4 שנים בארמון החשברוש. בג' 1400 היא נלקחה לארמון, והמן שהפיל את הפור וגזר את הגזרה, זה היה בג' 1404. זאת אומרת, 4 שנים היא הייתה שם. והרי כתוב במגילה, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל האנשים. זאת אומרת, היה לו איזו אהבה וחיבה מאוד מיוחדת. הסיבה הייתה, אנחנו יודעים, זה לא היה דבר טבעי. מכיוון שאסתר הייתה באמת מבוגרת, הייתה מאוד מבוגרת, זה לא הייתה אהבה טבעית. זה כתוב שהקדוש ברוך הוא משך עליה חוט של חן וחסד. בתרגום של המגילה, הוא מיוחס. יש בזה כמה דעות, אבל בעיקר רוב הדעות אומרים שזה כתב את התרגום המורה, רב יוסף. והוא חידש למעשה את התרגום של נתן בן עוזיאל. אז כתוב בתרגום של המגילה, בתרגום של המגילה כתוב שאסתר הייתה בת 75 כשהיא נלקחה לארמון של אחשוורוש, וכתוב שמה, ואסתר לא ראתה מימיה פני גבר. הגבר היחידי שהיא ראתה בחיים שלה זה היה מרדכי. ולקחה לו לבת, הוא גידל אותה, אחר כך הוא התחתן איתה מרדכי, היא הייתה אשתו של מרדכי, בחיים היא לא ראתה גבר. זה, אמרנו שאסתר זה בחינת הבית לרעיבר, לא ראתה את העולם הזה בכלל. ולכן, המרדכי, בגיל 75 היא נלקחה לאחשוורוש,
הוא שאל, מה לצדק את זו בחצר משכבו של הראל? זה הרי היה הכי לא טבעי, לא טבעי הוא הכוונה משמיים, לא מצד החשברוש, מצד משמיים, מה עושים משמיים שאסתר נלקחה לחשברוש? ואז אמר מרדכי, זה רש"י הביא את זה במגילה, שלא נלקחה צדקת זו לחדר משכבו של הראל, אלא כדי להביא תשועה לעם ישראל. כי אחרת זה לא יכול להיות. ככה מרדכי הבין את הנקודה הזאת. ואז מרדכי צריך להדריך אותה. מדוע? כי הוא הרבה, הוא בעלה, היא אשתו. אבל מבחינת רוחנית הוא הרבה. היא חסידה שלו, היא באמת הייתה חסידה גדולה שלו, אסתר. איפה הם היו ביחד? אמרנו את זה פעם. אני לא יודע אם המפגש, הם הכירו באומן, אבל הם היו ביחד באומן. זה מפורש שהם היו ביחד באומן. זה כתוב במגילה שהם היו באומן. מישהו שאל אותי לפני כמה שנים, אז הוא אמר לי, איך הם היו באומן? עוד לא היה אומן בכלל. עוד רבנו בכלל לא היה חי. אמרתי לו, תראה, זה קושייה אמיתית. אבל במגילה כתוב. אז אמרתי לו, לא יודע איך ליישב לך את הקושייה, אבל במגילה כתוב. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. הנה, מכאן היה שהם היו באומן. אז מרדכי, רבנו ארי כותב בספר שנקרא עץ חיים, בשער ממתק, הוא כותב שמרדכי הדריך את אסתר, מה לעשות? כי הוא הבין, מרדכי הבין שיש פה עניין רוחני מאוד גבוה. אבל היא חייבת לעשות עבודה, והרי שהיא נלקחה, כן, זה משמיים. מה שהיא נלקחה זה משמיים. אבל אסתר יש עבודה לעשות. מהי העבודה שלה? מרדכי אומר לאסתר, את הולכת לחוות חוויות אחים, אחים, גורמות התפעלות בעולם. למה? כי אחשוורוש שלט על כל העולם. הוא היה הכי עשיר, כל האוצרות של העולם היה לו. הוא אהב את אסתר מכל הנשים. מלך כל כך עשיר שאוהב את אשתו, מה הוא יעשה? הוא יביא לה את המתנות הכי יפות בעולם. הוא הביא לה יהלומים שמבריאת העולם לא ראו כאלה יהלומים. איזה תכשיטים של זהב. על זה נאמר, אין לא ראתה זולתך אלוקים. עכשיו, טבע האדם להתפעל מהדברים האלה. בוודאי שטבע של אישה להתפעל מהדברים האלה. הגמרא אומרת, אישה זה מהמהות של התכשיטים. זה נקרא, יש לזה שורש עליון, תכשיטי קלה זה נקרא. זה דבר מאוד, רוחני מאוד מאוד גבוה. אז באופן טבעי מתפעלת. עשה לה את הארמון הכי יפה בעולם. מהחלון, מה היא ראתה? היא ראתה תשעים, חורשות, אגמים, ברווזים, ברבורים היא ראתה מזה. ומה מרדכי אומר לה? מרדכי אומר לאסתר, לך אסור שום התפעלות מזה. הוא ייתן לך את המתנות הכי יפות בעולם. את לא יכולה לסרב, אבל אסור לך להתפעל מזה, אפילו לא כחוט השערה. פה שואלים שאלה, איך היא יכולה לא להתפעל? הרי זה טבע. אדם רואה דבר מאוד יפה, באופן טבעי הוא מתפעל. איך אפשר בעצם לא, שלא להתפעל? יש דברים שזה בטבעו של האדם. אדם רואה איזשהו תכשיט, אישה רואה תכשיט הכי יפה בעולם. זאת אומרת, טבעית, היא מתפעלת מזה. מה מרדכי מלמד את אסתר? הוא אמר לה, נכון שההתעוררות הטבעית, יש התעוררות טבעית, ועל זה אין כתרוג, על ההתעוררות הטבעית אין כתרוג. אלא את חייבת מיד לבטל, מיד להיכנס למלחמה ולבטל את ההתפעלות הטבעית. אמר לו אסתר, איך מבטלים את זה? איך מבטלים את ההתפעלות הטבעית? הוא אומר, על ידי מחאה. על ידי שאדם עושה מחאה כנגד התעוררות ההתפעלות שבתוך הלב שלו, מיד הוא מתקן את ההתפעלות הזאת. זאת אומרת, היצר כבר לא יכול לנוק ממנה. כי המחאה משאירה את זה בגדר של התפעלות טבעית מוכרחת, שזה הכרח המציאות, אבל אין שום דבר מעבר לזה. לכן אסתר בעצם, היא הייתה הולכת כל הזמן, הייתה רואה את הדברים הכי יפים בעולם, המתנות, כי ברגע שמקבלים מתנה, זה אחד הפירושים העמוקים של שונא מתנות יחיה, ברגע שמקבלים מתנה ממקום לא טוב, הכוונה מי שנותן את המתנה, אין לו כוונות טובות, או שהוא בעצמו בכלל נמצא גוי, שנמצא במקום לא טוב, הוא בקליפה, ברגע שנהנים מהמתנה שהוא נותן, מקבלים התקשרות איתו, ועכשיו הוא שולט על האדם הזה. זה כתוב בזוהר הקדוש, דבר נורא. הזוהר אומר שבשעה שעם ישראל ירדו למצרים, אם לא היו אוכלים מהלחם של המצרים, המצרים לא יוכלו לשלוט עליהם.
ואותו הנאה שהם קיבלו מאכילת הלחם, כבר משתעבדים לזה שנותן את הלחם. לכן, אם מקבלים מתנה מאדם שיש לו כוונות טובות, אז הפוך, נעשה מזה פעולה טובה, נעשה מזה התקשרות טובה. אבל אם מקבלים מתנה מאדם שכוונותיו לא טובות, אז משתעבדים לבן אדם הזה. עכשיו בינינו, ברור השם, זה לא, אנחנו לא מדברים בינינו, זה לא, עלינו אנחנו לא כל כך חוקרים, ברור השם הכוונות שלנו תמיד טובות. כוונה ממישהו שהוא בא ממש מצד הקליפה. חשברוש ודאי שהוא בא מצד הקליפה. לכן אסתר, העבודה של אסתר הייתה שום התפעלות ממה שיש, כל מה שהחשברוש נותן לה, מכל הכבוד והיופי והתכשיטים וכל השמלות, הבגדים הכי יפים בעולם, היא מבטלת את זה. זאת אומרת, היא הייתה הולכת עם בגדים הכי יפים בעולם, תכשיטים הכי יפים בעולם, והייתה בתוכה מבטלת את זה כמו דבר מאוס, כמו שעכשיו לובשת על עצמה שרשרות עם ריח לא טוב וכן הלאה. בזה אסתר לא קיבלה, זאת אומרת, יותר נכון, החשברוש לא קיבל שום מלכות על אסתר. זאת אומרת, הוא לא יכל בעצם לפעול עליה שום פעולה. זה צד אחד של הדברים. זה צד אחד של הדברים. הצד השני, שזה קושייה בגמרא, בראשונים, באחרונים, בקבלה, בכל הפשט, רמז, דרש, סוד. אבל מה תעשה אסתר עם חדר משכבו של הראל? שמה מה היא תעשה? אז ידוע, יש את התוספות במסכת מגילה, התוספות ידוע, שהתוספות אומרים, לכאורה אסתר חייבת זה. יש שלוש עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, שיהודי צריך למסור את הנפש על זה. אז פה זו שאלה של גילוי עריות, עם החשברוש. מי תיר לה את זה? יש כמה תירוצים על השאלה הזאת. התוספות מביאים שתי תירוצים. אחד, שכתוב בזוהר הקדוש, אסתר מעולם לא הייתה עם החשברוש, היא שלחה לו שדה. התירוץ השני זה אישה קרקע עולם. לא היא מצווה על גילוי עריות. האיש מצווה על גילוי עריות, לא אישה מצווה על גילוי עריות. יש גם רבנו תם כותב במסכת כתובות, התוספות במסכת כתובות אומרים שרבנו תם אומר שגילוי עריות עם גוי זה לא נקרא, כי הוא לא, בכלל הוא לא נקרא בגדר של אדם בכלל. שם הוא אומר, זה כמו בהמה, אומר שם רבנו תם. אז מישהו שאל, אבל גם בהמה אסור. אומר כן, כמו בהמה שהוא לא נחשב אדם, אבל לא כמו בהמה לעניין האיסור. זה חידוש של רבנו תם, הקודה הזאת. אבל באמת אנחנו יודעים מהזוהר, ומי שבירר לנו את זה בצורה ברורה זה רבנו ארי בעץ חיים, שבאמת כל הסיפור היה עם שדה. היא שלחה לו שדה. שם רבנו ארי כותב בעץ חיים שמרדכי לימד את אסתר שמות. יש פעולה בקבלה, קבלה מעשית, והוא לימד אותה את זה, והיא שלחה לו שדה, היא מעולם לא הייתה אצלו. אבל רבנו ארי מסביר דבר שעל פי כל שאר הספרים זה לא מובן. יש פה שם עד הבנה שהיא לא מובנת. אומר, רבנו ארי כותב, שהשדה שהיא שלחה, זה לא שהיא קרה לאיזה שדה, אמרה לה תתחפשי לדמות שלי ותלכי לחשברוש. שם רבנו ארי, איך הוא הגיע בכלל בעץ חיים בכלל לנושא הזה של אסתר? הוא מסביר שכל אדם, המציאות האמיתית של האדם זה חלק אלוקה ממעל, זה נשמה אלוקית. על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה ואתה יצרתה. על זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שהנשמה האלוקית, זה עצם האדם, מגיעה לעולם, היא מתלבשת במלבושים. עד הגוף, יש כמה מלבושים עד הגוף, שנקראים לבוש, צלם ועוד. ואז בעצם כשהנשמה האלוקית מגיעה לאדם, היא מקבלת בחינת יצרה, שהוא גם, הוא רוחני, זה נקרא צלם שמקליפת נוגה, בלשון המקובלים, והיצר הרע הוא בעצם שינדלד. זאת אומרת, הוא רוצה את כל המציאות והמהות של השינדלדים. לכן, למה החיים של האדם כל כך קשים בעולם הזה? על פי זה אפשר להבין למה זה כל כך קשה. 120 שנה, נשמה אלוקית ושינדלד חיים ביחד, בתוך גוף אחד. זה, אין דבר יותר קשה מזה. לכן לפעמים אדם בבוקר, ב-8 הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, ב-10 הוא רוצה לארגן מסיבות בתאילנד. למה ב-10 הוא רוצה לארגן את המסיבות בתאילנד?
כי השין ד' מתעורר מאוחר, הוא לא אוהב לקום מוקדם. הם אוהבים לישון בבוקר. אז לכן צריך לתפוס שחרית מוקדם, כדי לפני שהוא מתעורר. אחרי שהוא מתעורר כבר אי אפשר להתפלל, הוא כבר לוקח את כל הדעת. אבל האדם נמצא למעשה כל הזמן במלחמה מאוד, זה המלחמה שלנו בעולם בין הנשמה האלוקית ובין השין ד' שבתוכנו. אומר רבנו ארי, הוא מסביר את עומק הדבר, אומר, מה הכוונה של חשדה, של אסתר של חשדה? הוא מרדכי ללמוד אותה בשמות, להפריש את הנשמה שלה מהשין ד'. זאת אומרת, היא לא של חשדה אחרת, את עצמה, את השין ד' שלה, היא שלחה לחשברוש. זה כתוב בעץ חיים. שואל, אחד המפרשים של העץ חיים, אחד המפרשים החשובים, רבי יהודה פתאיה, יש לו פירוש שנקרא בית לחם יהודה. השואל רבי יהודה פתאיה, ואומר, רגע, אומר, אני לא מבין, אז כשהיא שלחה את השדה עם הגוף, אז איפה הנשמה של אסתר הייתה? אז הוא אומר, זה לא שהנשמה שלה עלתה לגן עדן תחתון, או שהנשמה שלה אולי היה עוד גוף, התלבשה בינתיים בעוד גוף, זה לא בעיה להוריד גופים. מי שכבר יודע לעשות כאלה דברים גם יכול להמשיך גופים. הבית לחם יהודה מתלבט. אבל הבנו הארי והבית לחם יהודה נכנסים לעוד שאלה. הרי לאחשוורוש ולאסתר נולד בן. דריווש, נקרא דריווש השני, שהוא מלך אחרי אחשוורוש, הוא התיר לבנות את בית המקדש השני. עכשיו, זה מפורש. זה מפורש. אז יש פה כמה שאלות על הדבר הזה. תודה רבה. מה הדין של דריווש? הוא יהודי? מה אתם אומרים? כן, יצא לה הנשמה שלה, היא הוציאה את הנשמה שלה. היא הלכה בתור שדה. היא הלכה בתור שדה, הנשמה. אז רבנו ארי אומר שוודאי שזה, דריווש יתעבר מהשדה. זה ודאי. אז עכשיו, שאלה מעניינת. אז השדה של אסתר, אז מה, איזה דין יש לו? אז רבנו, באמת יש בזה ספק מאוד גדול במפרשים. מאוד מסתפקים בשאלה הזאת. אבל זה לדעת, לפי רבנו ארי, בכל מקום של ספק, ובפרט בנושאים כאלה, ודאי שרבנו ארי, שזה בחינת רוח הקודש, ודאי שזה האמת. אז רבנו ארי כותב שהוא לא היה יהודי. למה? כי כמו שאמרתם, כי הוא נולד מהשדה. נכון שזה השדה של אסתר, אבל זה לא היה שם את הנשמה האלוקית שלה, לכן הוא נקרא לא יהודי. אבל אומר רבנו ארי הקדוש, ואף על פי כן היה בו טוב. בשביל גוי זה גם זכות להיוולד מהשדה של אסתר. השדה של אסתר יותר טובה מגויה. אז אכן היה בו טוב, ולמעשה הוא התיר לבנות את בית המקדש השני. הוא גם סייע בזה בבניית בית המקדש השני. אז רבנו ארי אומר, בגלל שהוא קיבל נקודה ניצצות של טוב מהשדה של אסתר. אבל באמת מתעוררת פה שאלה מאוד גדולה, וזה הבית לחם יהודה שואל. השדה הלכה, התעברה, כשהיא חזרה, הרי היא מתאחדת עם אסתר. אז עכשיו, מה הקשר של אסתר עם הוולד? כל ההיריון. מה הקשר שלה? אימא. מה? אימא. אז הוא אומר, יש לו צד כיוון כזה להגיד, שאולי זה הנושא הראשון של פונדקאית שמצאנו. יכול להיות שיש כזה צד. אבל באמת לא רצו לפתוח לפנינו יותר מדי את הנושא הזה. אבל על כל פנים, אז למעשה, כל התקופה הזאת, 4 שנים האלה, מרדכי לימד את אסתר איך להתמודד בעצם עם המציאות שהיא הייתה, ארמונו של אחשוורוש, חדר משכבו של הראל. פתר את הבעיה הזאת. בדרך אגב, גם הלכתית, היא לא נאסרה על מרדכי, היא הייתה אשתו. היא לא נאסרה על מרדכי כל 4 שנים. בשעה שהמן גזר את הגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד. אז אנחנו יודעים, כמו שדיברנו, שלמחרת, זה היה בי"ד בניסן, מרדכי שלח את אסתר לבטל את הגזרה, להשתדל לביטול הגזרה אצל אחשוורוש. ואסתר אמרה לו, איך אבוא אל המלך אשר לא כדעת? הוא אמר לה, אם לא תלכי למלך, את ובית אביך תאבדו, ורווח והצלה יבואו ליהודים ממקום אחר. אז
שהיא שומעת כאלה דברים, היא חייבת ללכת. לא יודע שהיא חייבת ללכת. קודם כל הוא בעלה, ויותר מזה, הוא הצדיק. הצדיק של הדור. בסדר, אני לא מבינה מה הוא אומר לי. אני לא מבינה איך הוא אומר לי כזה דבר לעשות, אבל אם הוא אומר לי, אני חייבת ללכת. ואז... הוא כבר היה בעלה כשהוא אמר לה את זה? מה? הוא כבר היה בעלה כשהוא אמר לה את זה? היה בעלה כבר הרבה שנים לפני זה. ואז כתוב, במגילה כתוב, מה היא אמרה לו? ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אז הגמרא במסכת מגילה דנה בשאלה, מה זה כאשר עבדתי, עבדתי? מה הכוונה כאשר... מה היא אמרה אסתר? מה היא התכוונה להגיד כאשר עבדתי? היא אמרה, כשהייתי קטנה, התייתמתי מאבא ובן, אז עבדתי מבית אבי. עכשיו, כשאתה שולח אותי בשליחות הזאת, אני נעבדת גם ממך. גם עכשיו אתה שולח אותי לאסר עליך. שואלים את השאלה, למה היא אמרה את זה, אסתר? למה היא חושבת שהיא תאסר עליו? עד עכשיו מה היה? לא מצאנו פתרון עד עכשיו. עד עכשיו לא היה פתרון. הוא רצה אותך, הוא שלחת את השדה, והכל היה בסדר. למה עכשיו אסתר אומרת, כאשר עבדתי, עבדתי? שואלים את השאלה הזאת. הריבש והספר חסידים כותבים על זה דבר נורא. הריבש זה אחד מסוף תקופת הראשונים. כותבים על זה דבר נורא. מה מרדכי אמר לה? את הולכת עכשיו לחשברוש, ואם ירצה אותך, את לא שולחת שדה. את תהיי שמה, בלי לשלוח שדה. אומר הריבש, למה? למה עכשיו, למה שלא תשלח שדה? הוא אומר, שדה לא תפייס את החשברוש לבטל את הגזרה. פה חייב להיות הנשמה האלוקית שבך בתוך העניין הזה, כדי שלפייס ולרצות את החשברוש שיבטל את הגזרה. ועל זה שהבינה את זה אסתר, היא אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. על הנקודה הזאת אמרה לו שהיא נעבדה. רבי צדוק כותב, מה היא אמרה כאשר עבדתי, עבדתי? היא אמרה, היא הבינה, שהמרדכי שולח אותה בשביל להציל את עם ישראל, וכאשר עבדתי מבית אבא, עכשיו אני נעבדת מעם ישראל. כי אם אני יהיה מצב שאני אהיה עם גוי, אני מאבדת את החלק שלי בעם ישראל, אני מאבדת את העולם הבא. ככה רבי צדוק אומר. ואסתר, נשים לב, איזה מסירות נפש אסתר מוכנה לעשות. אם הצדיק אומר לה לעשות כזה דבר, אז אסתר מוכנה לאבד את העולם הזה, את העולם הבא, בשביל להציל את עם ישראל. זה רק להתבונן בגודל המסירות נפש שהיה לאסתר בנקודה הזאת. ואז היא הלכה. אז כמו שדיברנו שבוע שעבר, היא הלכה לחשברוש. אסתר, שהיא הלכה לחשברוש, שבוע שבוע דיברנו על זה, שזה היה ט' ו' בניסן בבוקר. ועל זה כתוב במגילה, ותלבש אסתר מלכות. ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד נוכח חצר בית המלך הפנימי, והמלך יושב על כיסא מלכותו, וירא המלך את אסתר, ויושט לה את שרביט הזהב, ותיגל בראש השרביט, ויאמר המלך אל אסתר, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעש. המובא בזוהר ובמדרש, מובא מה היה בעצם באותו בוקר, זה ט"ו בניסן בבוקר, מה היה בעצם ההשתלשלות. היא מאתמול, מאז שהיא שמעה את השליחות הזאת, ידוע, היא הייתה בתענית, ב-24 שעות התבודדות, בלי הפסקה. לכן, חז"ל מדייקים, ותלבש אסתר מלכות, מה פירוש הדבר, ותלבש אסתר מלכות? השכינה התעטרה באסתר, התלבשה באסתר השכינה. מה הדיוק? שכתוב, לא כתוב ותלבש אסתר בגדי מלכות,
אלא שכתוב ותלבש אסתר מלכות. מכאן מדייקים שהתלבשה בשכינה, שכינה הלכה איתה, שליחות כזאת היא השכינה איתה איתה. כתוב בזוהר ובמדרש, כתוב שבשעה שאסתר נכנסה, צריך לדעת את המציאות. אז באותו הדור היה הרבה העניין של עבודה זרה וכישופים. המרכז של העבודה זרה ושל הכישופים היה אצל אחשוורוש. כל היוצאים שלו, כולם שם היו עובדי עבודה זרה ומחשפים. עכשיו, העבודה זרה והכישוף זה לא דבר בטל, זה לא דבר סתם דמיון. זה כוחות, זה כוחות שנמצאים בבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, והוא נתן בשביל הבחירה, יש כאלה חכמים, כמו חכמי פרו, כמו שכתוב במגילה, ויאמר אמן לזרש אשתו ולאהבה וליועציו וחכמיו. מה הכוונה? יש חוכמה כזאת, שבעזרת השם אנחנו לא נכיר אותה לעולם, יש חוכמה כזאת לדעת להשתמש בכוחות של כישוב ושל עבודה זרה, והם פועלים פעולות. זה לא, אמנם ודאי שהקדושה יותר חזקה ואפשר לבטל אותם, אבל זה לא דבר מבוטל הדבר הזה. לכן כתוב שהמרכז היה, מרכז התומה היה בחצר בית המלך הפנימית, כי סביב אחשוורוש זה הכל היה כישופים ותומה ועבודה זרה. היה שבע שערים להיכנס, עד שמגיעים לחצר בית המלך הפנימית היה צריך לעבור שבע שערים, שזה מה שהמדרש אומר, זה נקרא בית הצלמים. בכל שער היה עוד כישוף ועוד עבודה זרה, וכל שער זה להיכנס עוד יותר פנימה. כנגד למה שבע? הקליפה מסתכלת על הקדושה, יונקת מהקדושה, כנגד שבע ספירות הקדישה, שבע היכלות, כנגד זה יש את השבע שערים שבקליפה. כשאסתר התחילה להיכנס ולהגיע לחצר בית המלך הפנימית, להגיע אל החשברוש, כתוב, חז"ל אומרים, הסתלקה ממנה השכינה. למה הסתלקה השכינה? כי השכינה לא סובלת להיות בבית הצלמים. זאת אומרת, השכינה זה הערה אלוקית ששורה על האדם. ברגע שאדם חלילה הולך למקומות כאלה, מאז זה מסתלק ממנו. השכינה אומרת, אני לא רוצה, אני לא מוכנה להיות במקומות כאלה. השכינה הסתלקה ממנה. מה עשתה אסתר שהרגישה שהשכינה מסתלקת אליה? עכשיו זה כבר היא עבודה מבחינתה. מרדכי שלח אותה לכזאת שליחות. כמו שאמרנו, כאשר עבדתי, עבדתי, והיה לה צד, כמו שרבי צדוק כותב, שהיה לה צד שהיא נאבדה מהעולם, שהיא נאבדה גם מעם ישראל ומהעולם הבא. איבדה את העולם, את עם ישראל ואת העולם הבא. אז הכוח היה לפחות השכינה איתה, נותן איזה כוח ללכת. יש לה, מה זה השראת השכינה? אנחנו לא מבינים. אבל אנחנו כן יכולים להבין מזה שיש פה איזושהי בחינה של הרגשה פנימית, השם מלווה אותי, השם נותן לי את הכוח להיות במציאות הזאת. גם זה הסתלק ממנה, אז היא כבר נשארה בלי כלום. מה עשתה אסתר? אז היא צעקה את הצעקה הידועה, קלי קלי למה עזבתני. זה היא צעקה את הצעקה הזאת. הבן נוערי בפרי עץ חיים שואל שאלה, למה אסתר צעקה קלי קלי? למה היא צעקה פעמיים קלי למה עזבתני? תגיד, שתגיד פעם אחד קלי למה עזבתני, למה הצעקה? כי רבנו הרי שואל את זה על היסוד שאין מילה מיותרת, וזה זה מכתבי הקודש, אז בדיוק שאין שם מילה מיותרת. אז הוא אומר, הוא אומר את זה בלשון הקבלה, אבל אני חושב את זה מובא בלשון קצת אחרת בליקוטי מוהר"ן. יש מושג שנקרא רחמים פשוטים, ויש דבר שנקרא רחמים גדולים. בקבלה זה רחמי זה, זה פשוטים, ורחמי עריך, עתיק, זה נקרא רחמים גדולים. יש דרגות, דרגות בהתגלות הרחמים על עם ישראל. אומר רבנו הארי הקדוש, שאסתר צעקה, קלי קלי למה עזבתני, הסיבה שהיא צעקה את זה פעמיים, אומר רבנו הארי הקדוש, כי אסתר אמרה, במקום שבו אני נמצאת, רחמים פשוטים לא יספיקו. זה לא יעזור לי פה, זה אני צריכה כלי, את הרחמים של עריך ועתיק, זה הרחמים של כתר עולם העצלות. אנחנו לא מבינים, זה רק אין סוף רחמים מתגלים בשעה שיש את הבחינה הזאת. ש...
עכשיו, אם נתבונן, מה קרה שם בעצם? בתוך בהליכה של אסתר, אם נתבונן, מה קרה? האסתר הגיעה, הגיעה. ותעמוד אסתר נוכח הצער בית המלך הפנימי, והמלך יושב על כיסא מלכותו. ואז התפילה של אסתר התקבלה, ובאמת במחשבה ראשונה חז"ל אומרים אחשוורוש רצה להרוג אותה, כי מבחינתו זה היה הפרת הסדר והחוק העולמי, זה פגיעה בכל הבתי משפט, זה לפגוע בכבוד המלך בצורה כזאת, זה היום זה מקביל, זה לפגוע בכבוד נשיא בית המשפט העליון, זה גם אסתר, לא? זה גם קשור למגילת אסתר, זה הסתרת החיות, לא? מי? הניחו לו פעם אחת תפילין, נראו בטלוויזיה שאהרון ברק, נשיא בית המשפט. לא, לא נשיא, אתה לא מותקן. לא, זה אסתר, אסתר היא מזה. כל מגילת אסתר, מה זה? זה הסתרת החיות שיש לעם ישראל בזמן הגלות. לכן ככה היא נקראת, על שם הסתרת החיות. קוראים לה, אסתר חיות קוראים לה. היא מסתירה את החיות. על כל פנים, עכשיו נתבונן בכל המהלך הזה. גם על זה. אסתר כפשוטו, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. אסתר הייתה מול אחשוורוש. התעוררו הרחמים שלו, כתוב, הוא הושיט לה את שרביט הזהב, הוא אמר לה, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? עד חצי המלכות, ותעש. ואז היא הזמינה אותו ואת המן למשתה שהיא תעשה באותו יום. במדרש רבה על מגילת אסתר כתוב שמה, כל מקום שכתוב במגילה המלך סתם נדרש על הקדוש ברוך הוא, הלשון של המדרש זה משמש חול ומשמש קודש. איפה שכתוב המלך סתם משמש חול ומשמש קודש, מה הכוונה? הכוונה איך ללמוד, איך ללמוד את המגילה. צריך ללמוד את זה, שקודם כל משמש חול, הכוונה אין מקרא יוצא מידי פשוטו, ומה שכתוב במגילה ככה זה היה. זאת אומרת, היא באמת הייתה בבית הצלמים, הגיעה לחצר בית המלך הפנימית, עמדה מול הכיסא של אחשוורוש, והמלך ישב, ואחשוורוש ישב על כיסא מלכותו, וכל מה שכתוב בפשט הוא ודאי נכון. זה הכוונה, הלשון של המדרש משמש קודש, משמש חול, משמש קודש, ובוודאי שתלמד את זה קודם כל לפי פשוטו. אבל אומר המדרש, מה שהמדרש אומר, אבל תדע לך, איפה שלא כתוב אחשוורוש, צריך לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא. זה הכוונה. גם זה אמת וגם זה אמת. עכשיו, לפי הדרש, לפי המדרש, כשאנחנו דורשים, הפשט זה הפשט. הדרש, מה הדרש? ותעמוד אסתר נוכח חצר הקדוש ברוך הוא הפנימית. והקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. והיה הקדוש ברוך הוא את אסתר, ויושט לאסתר את שרביט הזהב. ואומר לה, הקדוש ברוך הוא לאסתר, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? הכל בעצם הכל זה, צריך לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא, כי כל הפרשייה הזאת במגילה לא מוזכר אחשוורוש. הכל זה הולך על זה. זה הכל הולך על כתוב המלך סתם. אז פה יוצא, לכאורה, סתירה או חילוק עצום בין הפשט לבין הדרש. כי בפשט היא עומדת עכשיו בבית הצלמים. היא עומדת היא הגיעה כבר מול בית המלך, מול חצר בית המלך הפנימית, היא עומדת במקום הכי טמא שיש עכשיו בעולם. היא כל הכישופים, כמו שאמרנו קודם, כל הכישופים והעבודה זרה היה שם. היא עומדת בשיא הטומאה. לפי הדרש, היא עומדת בשיא הקדושה. השאלה פה, האם אנחנו חייבים למצוא קשר וחיבור בין הפשט לבין הדרש, או מה שאנחנו אומרים, פרדס התורה, פשט רמז דרש סוד, לא קשור זה, לא בהכרח קשור זה לזה. הסוד נדרש לעניינו, לומדים עניינים של סודות, אולי הסוד מלמד אותנו דברים שקורים בעולם האצילות ומעלה, והפשט זה קורה פה, ולא צריך לחבר בין הסוד או הפשט או הדרש או הרמז לפשט. זו שאלה גדולה שהמפרשים שואלים את השאלה הזאת. ההסכמה של רוב המפרשים, בפרט שבעל הלשם שבו בהחלמה, הוא כתב את זה על קושייה דומה,
שהקדוש ברוך הוא אמר ללבן, ליעקב, אמר לו, והנה אני רואה כל אשר לבן עושה לך. אז בפשט שהמלאך אמר, התגלה ליעקב ואמר לו, אני רואה כל אשר לבן עושה לך, למי הוא התכוון בעצם? למה התכוון המלאך להגיד לזה? מה שלבן הארמי עושה לזה, מה שלבן הארמי עושה ליעקב, מה שהוא עשה לו כל השנים האלה. בעץ חיים, רבנו ארי דורש לבן, מה זה לבן? הלובן העליון, כתר דאק אדם קדמון, כתר דאק, זאת אומרת הרחמים הכי גדולים. אז על זה שואלים, שם מתעוררים, כל המפרשים של העץ חיים מתעוררים. אנחנו צריכים לקשר בין שני הדברים או לא אנחנו צריכים לקשר בין שני הדברים? צריך לחבר בין ארץ לשמיים, לא? זה שאלה, זה בוודאי שצריך לחבר בין ארץ ושמיים, אבל זה שאלה בדרכי הלימוד. האם בדרכי הלימוד יש קשר? אז כותב הבעל השם והחלמה, ודאי שצריך לחבר ולקשר בין הפשט ובין הסוד ובין הדרש. אז פה, אבל רק צריך לדעת כמובן בכל מקום איך לחבר. זה מאוד, לא תמיד זה מובן מאליו, זה הרבה פעמים מאוד קשה החיבור הזה. אז פה רבי נתן כותב בליקוטי הלכות דבר נורא. אסתר באמת בגופה, במציאות שלה, היא נמצאת בבית הצלמים, היא נמצאת במקום הכי טמא. אבל איך אסתר מרגישה כלפי זה שהיא נמצאת במקום הזה? מה היא מרגישה? יש לה כאב וצער, אין לנו אפילו השערה להבין עד כמה, איזה צער היא עברה בכל ההליכה הזאת, אסתר. ועוד שהיא יודעת, כמו שאמרנו, נאבדת מעם ישראל ועכשיו הישועה של עם ישראל לכאורה תלויה בה. ואז אסתר, מצד הצדיקות שלה, היא בוודאי לא רוצה להיות במקום הזה. ברגע שהיא לא רוצה להיות במקום הזה, מה זה גורם לאסתר? מה זה גורם? זה כמו של כל אדם. אבל אדם לא רוצה להיות במקום. הוא נמצא במקום לא טוב, והוא לא רוצה להיות במקום הזה. מה זה גורם לאדם? צער עצום. רבנו כותב שאין צער לנשמה יהודית כמו שהיא נמצאת בתוך תומה, והיא מבינה שהיא בתוך תומה ולא רוצה להיות שמה. מה שלפעמים יהודי נופל לתומה, זה כי הוא לא יודע באותו רגע. זה לוקחים את הדעת של האדם, אז הוא נמצא שמה. אבל ברגע שאדם מרגיש את הנשמה האלוקית שלו, יודע מה הנשמה האלוקית שלו, אין צער בעולם ובבריאה כמו נשמה יהודית שנמצאת בתוך מקום של תומה. וזה הכי מנוגד לנשמה האלוקית. כל שכן אסתר, שהייתה צדיקה גדולה, הרגישה צער עצום. ואז היא צעקה את הצעקה, קלי קלי, למה עזבתני? אז זה היא צעקה את הצעקה הזאת. אז כתוב, אומר רבי נתן, ועוד ספרים זה כתוב, דבר נורא. אם אדם נמצא במקום של תומה, מקום לא טוב, וזה מצער אותו, והוא כואב לו את זה, והוא צועק לקדוש ברוך הוא, למה עזבת אותי במקום הזה? בכאב הזה ובצעקה הזאת האדם באותו רגע מצד הנשמה נמצא במקום של הקדושה הכי גבוהה. הוא פועל את הפעולה בקדושה הכי גבוהה. בזה מסתדר הדרש והפשט ביחד. באמת בחיצוניות אסתר נמצאת במקום לא טוב. במקום לא טוב. בפנימיות, מצד זה שכאב לה המקום הזה, בעצם היא נמצאת בקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. לכן, מה זה ותעמוד נוכח חצר בית המלך הפנימית? זה כתוב בהרבה ספרים כתוב. מה זה נקרא חצר בית המלך הפנימית? קודש הקודשים. היא בעצם הייתה במדרגה של כהן גדול ביום הכיפורים, היא בקודש הקודשים. והיא רואה את המלך, היא רואה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. והמלך מושיט לה את שרביט הזהב. יש, בעל התניא כותב ששרביט הזהב זה נקרא גבורות דעתיק. יש הרבה להרחיב מה זה גבורות דעתיק, אבל בפשטות זה המקום, בעצם זה המדרגה הרוחנית שתתגלה למשיח צדקנו ויגאל את עם ישראל. זה הרחמים של הגאולה כבר. לכן שרביט הזהב, למה זה מרמז על עניין של גבורות דעתיק? כי זה מצד אחיזת המלך, וזהב זה גבורות ושרבית זה המשכה. אז הוא המשיך לה בעצם חינה מאור הגאולה. הוא המשיך לה, ובאמת ברגע שכתוב ותיגע אסתר בראש השרבית, באותו רגע הכל התבטל והתהפך כבר לטובה. זה כבר, הכל נחתם כבר. זה היה, כמו שאמרנו קודם, זה היה בתת וב בניסן. מתי תלו את המן? 24 שעות אחרי זה כבר תלו את המן. הגזרה כבר התבטלה ברגע שהיה את כל הבחינה הזאת, התבטלה הגזרה. כתוב, הגמרא בחולין אומרת, אסתר מן התורה מניין, שנאמר, ביום ההוא אסתר סתר פניים מהם. זאת אומרת, רמז על אסתר.
אבל הפסוק, פשט הפסוק, על מה הוא הולך? על מה הולך פשט הפסוק? פשט הפסוק הולך על הדור שלנו, על הדורות שלנו. לכן, רבי צדוק, רבי נתן ועוד, כותבים שבעצם כל עניין אסתר מרמז על הדור שלנו, על כל הבחינה של הדור שלנו. והבחינה הזאת שהנשמות של הדור שלנו צריכות לרדת למקום כזה, אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, אנחנו יודעים איפה הדור שלנו נמצא, ולומדים יסוד מאוד גדול מזה. בין לפעמים הבחינה של בית הצלמים, לפעמים זה מופיע בדקות באדם, במחשבה, ברצון, לפעמים בדיבור, לפעמים במעשה, כל, בדור שלנו יש את הכל. הכל בכל מכל יש. כל אחד עובר את המסלול הפרטי שלו בנקודה הזאת. מה בעצם לומדים לימוד גדול מאוד מאוד מנקודה של אסתר? מה הנקודה שלנו? ברגע שאדם מתעורר, תצעק משם, כאלי כאלי למה זבתני. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני נשמה יהודית, אני לא שייכת למקום הזה. תציל אותי, אתה תציל אותי מהמקום הזה, אני לא יכולה לנצל מהמקום הזה. אומר בעל התניא, באיגרת התשובה, שכל אדם, לפני שהוא מבטל איזושהי נקודה שזה צרה לגמרי בתוכו, חייב לעבור מציאות שהוא רואה שהוא בשום פנים ואופן לא יכול להתגבר על זה. למשל, יש לו מידה של אוהב כבוד, אוהב ממון, כעסן. כשהוא נלחם כנגד המידה, הוא חייב לבוא לנקודה שהוא רואה שבשום פנים ואופן, המידה הזאת, התאווה, העניין הזה יותר חזק ממנו, ואין לו שום, אין לו שום אפשרות להתגבר על הדבר הזה. ואז הוא כבר קרוב לישועה שלו. שבדרגע שאדם רואה שהוא כבר לא יכול להתגבר על מקום מסוים, סימן שהוא כבר מתקרב לישועה שלו. למה? מכיוון שיש בתיקון כל מידה או תאווה, יש שני שלבים בכלליות. שלב ראשון צריך לעשות את כל המלחמה כנגדה. שלב שני זה להכיר שאני לא יכול להילחם כנגדה. בהתחלה צריך כפשוטו כן להילחם. אחר כך צריך להבין שכל מה שאני יכול לעשות זה אני עושה כי, לא יודע, שמעתי בשיחות, קראתי בספרי מוסר, חסידות, שאני צריך להילחם, אז אני עושה את המלחמה. בסדר, אני מבין שאני צריך להילחם. אבל כשאדם מזהה שהוא לא יכול לתקן את זה בשום פנים ואופן, הוא כבר קרוב לישועה שלו. ובאמת, למה זה צריך להיות בדרך הזאת? למה אדם חייב לראות שהוא לא יכול לתקן את זה? כי אם הוא יתקן את זה, והוא לא יראה, לא יעבור את השלב הזה, אז הוא יתקן את הכעס. הוא יתקן את מידת הכעס, הוא יתקן את הכבוד, הממון, התאווה הידועה, הוא יתקן את זה. יהודי יכול לתקן את זה. אבל כשהוא יתקן את זה, מה הוא יקבל במתנה? את הגאווה הכי גדולה בעולם. כוחי ועוצם ידו של את החייל הזה. אז כדי שהוא לא ייכנס לגאווה, לתקן את הגאווה, הוא חייב לבוא למציאות שהוא יראה שהוא לא יכול לתקן. ואז כשאדם רואה שהוא לא יכול לתקן, זה לא, אם זה היה 5 דקות, זה היה, אפשר להתמודד עם 5 דקות של חוויה כזאת. הבעיה שהרבה פעמים אדם יכול ללכת חודשים ושנים עם זה שהוא לא יכול לתקן. ואז מה הסכנה הגדולה? מה? ייאוש, הוא יישבר, הוא יגיד, אם כך, אי אפשר. ואז קודם כל, יקרו כמה דברים, קודם כל הוא יתייאש. דבר שני, שאפילו יותר חמור מהייאוש, כי זה תולדה של הייאוש. מה יקרה? אז כתוב, ראיתי, זה מובא, חז"ל אומרים את זה. הוא יתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. הוא יעשה מחלוקת עם הקדוש ברוך הוא. למה הוא יעשה מחלוקת עם הקדוש ברוך הוא? כי הוא יגיד, אתה ציבית עליי, לא להתאבות אהבה. אתה ציבית עליי לצאת ממידות לא טובות. ואני מאמין בזה. זאת אומרת, הוא למד שנים, מוסר, חסידות, הוא למד את זה, ברוך השם, יש לו יראת שמיים, הוא למד את זה. ואז הוא רוצה. ואז הוא רואה שהוא לא יכול. אז בעצם את מי הוא מאשים? בורא עולם. נתת לי מידת הכעס, ואמרת לי, תתקן את מידת הכעס, ואני עובד על זה כבר כמה שנים טובות, אני עובד על זה, משתדל, מתפלל, עושה מה שאני יכולתי, ועכשיו הגעתי למצב שאני רואה שבשום פנים ואופן אני לא יכול לתקן את זה. אז תרעומת בלב על הקדוש ברוך הוא. זה סכסוך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן הצדיק מגלה לנו בעצם את נקודת הדעת פה. תדע לך, אתה חייב לעבור את החוויה הזאת, אתה חייב לעבור את הדרך הזאת. אבל, אל תתייאש בדרך הזאת. כי תבין שבכל פעם שאתה צועק, קלי, קלי, למה עזבתני, אתה מתקן. אתה מתקן, למרות שעדיין לא יצאת ממידת הכעס, אבל אתה כן מתקן, וכן לאט לאט בונה בעצם את השלמות.
הבחינה של אסתר, מה שפעלה, מרדכי ואסתר ביחד. מרדכי זה בחינת הצדיק, ואסתר זה בחינת הנשמות שנפלו להסתרה, ומרדכי מתעלה חצר בית הנשים לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. מה זה ההתהלכות הזאת? הוא היה מסתובב סביב הארמון, הכל בכוונות וייחודים, איך לעזור לה. הוא לא עוזר אותה לרגע, הצדיק לא עוזר אותנו לשנייה. זה לדעת, אנחנו צריכים לדעת, אפילו לפעמים נדמה לנו שהצדיק עוזב אותנו, מה שעובר עלינו, אבל הצדיק באמת לא עוזב אף פעם. אלא מה שאדם עובר, כי הוא חייב לעבור את זה. בשביל השפלות, בשביל הענווה, הוא חייב לעבור את התחושה כאילו כביכול עזבו אותו. אז אסתר מלמדת אותנו את הנקודה הזאת, שכל פעם שאדם צועק, קלי, קלי, למה עזבתני, מתחילים להמשיך לאדם הזה את שרבית הזהב. מה זה שרבית הזהב? שרבית הזהב זה הנקודה של הגאולה. אז יש גאולה פרטית, וכל גאולה פרטית כבר פועלת גם על הגאולה הכללית. כי שרבית הזהב, אמרנו, זה נושא בפני עצמו, וכמה שנים דיברנו על זה, אבל צריך קצת הרחבה, לא עכשיו הזמן, ששרבית הזהב זה נקרא המדרגה של גבורות דעתיק. ברגע שזה יתגלה בשלמות, גבורות דעתיק, זה משיח צדקנו יקבל את המדרגה הזאת, ובכוח המדרגה הזאת הוא יגאל את עם ישראל. זה האלף לך שלמה. כי לכל מדרגה רוחנית יש שם קדוש, והגימטריה של השם קדוש של גבורות דעתיק זה אלף. אז זה הסוד של האלף לך שלמה. וגם דוד וגם שלמה רצו להגיע לאלף הזאת, על האלף הזאת. יש הרבה דברים להסביר, להרחיב קצת בנקודת האלף. אבל מה ששייך לנו הלכה למעשה להגיע לזה, אז דבר אחד זה העבודה של אסתר, קלי קלי למה עזבתני. לא להתייאש מהצעקה לקדוש ברוך הוא. ולמרות שזה לא קל, לא ליפול מכל מה שעובר עלינו. לא משנה מה יעבור עלינו. עכשיו העולם, לקראת הגאולה, זה הופך להיות בימוי. זה הכל רואים סרטים. מראים לאדם סרטים. אתה הרסת, אתה קלקלת, אתה שברת, בגללך קרו כל הדברים האלה. אתה, עוד גם, יש כאלה שבתוך הסרט משמיעים לו, אתה אשם בזה. מביאים לו גם ראיות לאדם. למה הוא אשם בזה שהוא קלקל? צריך לדעת, לא קלקלנו, לא עשינו שום דבר. לאחר כבר ברור עכשיו יש לנו כוונות טובות. גם אם עשינו טעויות, זה גם כאן היה מתוך איזשהו מקום של טירוף הדעת. הנקודה היא לא ליפול בדעתנו ממה שמשמיעים לנו. ותראי לדעת, לפני כמה ימים, יהודי שאני מכיר אותו, היה באיזה מציאות ש... עכשיו, אני ידעתי שהוא הולך להיכנס למציאות הזאת, אני קצת מעורב בעניין, אז ידעתי שהוא הולך להיכנס למציאות הזאת, וידעתי שהולכים להאשים אותו עכשיו בכל האשמות שבעולם. זה לא היו אנשים, הם היו אנשים מאוד טובים אלה שהאשימו אותו, רק הם לא היו ביישוב הדעת. אז האשימו אותו בכל הטרגדיות של כדור הארץ. עכשיו, אני אמרתי, הוא לא יחזיק מעמד. זה לא אנשים פשוטים, לא יזיק מעמד. אז איך שהתחיל המהלך הזה, התקשרתי אליו, אמרתי לו, תשמע, אתה עכשיו קיבלת כרטיס לסרט, זה בהופעת בחורה עולמית, זה עדיין, עכשיו אתה בהקרנה הראשונה של הסרט הזאת, אבל הבעיה בסרט זה סרט טורקי ואין לו תרגום. אתה בכלל לא מבין מה מדברים איתך. כל הסרט הזה אתה לא מבין בכלל מדברים איתך. גם אם יהיה לך הרגש כלשהו שזה יהיה לך מהתנועות שאתה מבין, תבין שברגע שאתה לא מבין מה מדברים איתך, זה לא הבנת כלום. אז אין לך מה להתייחס, אין לך מה לדבר. אין לך מה לענות. עכשיו, אם בן אדם היה מדבר איתך בטורקית, עכשיו, אתה לא מבין טורקית. אם מי שמבין טורקית, אתה סינית, לא משנה. זה גם היה יכול להיות סייר בסינית. אני יודע שלא מבין טורקית, אבל אתה יודע. אז אמרתי לו, אתה הולך לבוא סרט טורקי. יהיה המון רגש, המון התפעלות, אבל כל מה שיגידו לך, תזכור. אתה בכלל לא מבין מה מדברים איתך. מה אתה הולך לענות? עכשיו יבוא לך בן אדם, מתחיל לדבר איתך בהתלהבות בטורקית. אתה יכול לענות לו? אתה לא מבין מה אומר לך. אתה רואה שהוא מתרגש, אתה רואה שהוא מתפעל. אבל מה יש לך לענות לו? אז הוא אמר לי, רגע, אז אתה אומר לי שאני לא מבין כלום? אמרתי לו, אתה לא מבין כלום, תדע, תזכור. במחר, בבוקר, תגיד לי, תספר לי איך היה התמונות של הסרט. אני בן גורם, אתה לא הולך להבין את הסרט הזה, כי זה בטורקית, אז אתה לא מבין בכלל מה באמת היה התוכן של העלילה. אז למחר הוא התקשר אליי, אמר לי שהיה סרט, התמונות היו מרהיבות, היה צילומים מאוד מרשימים, אבל הוא לא הבין שום דבר מהסרט. אמרתי לו, עברת את זה בשלום, אמרת את זה. צריך לדעת, לפעמים, וכל זה למה?
כי היצר הרע רוצה להפיל אותנו בדעתנו, רוצה להפיל אותנו לעצבויות, דיכאונות, כל מיני יאוש, וכל הזמן צריך להתחזק, ואנחנו מקבלים את הכוח מאסתר, כי אסתר זה שורש הנשמות, לצעוק קלי קלי, קלי קלי למה עזבתני. זה נקודה אחת בבירור הזה. והנקודה השנייה, לדעת שבוודאי הכל מתהפך לטובה. הכל הבחינה שמתהפך לטובה. עוד בחינה שבדרך הזאת שומעים, זה ביזיונות. להגעת בשרבית הזהב, זה חייב להיות עם ביזיונות. זה, אני מאוד מצטער להגיד, אבל לולא שראיתי את זה חתום וכתוב וחתום בספרים, לא הייתי אומר את זה, אני לא אומר את זה מדעתי. כתוב וחתום, אי אפשר בלי זה. אי אפשר בלי ביזיונות. זה איפה שמזמנים לבן אדם ביזיונות שלא יריב עם זה. כי אם לא תרצה מהכיוון הזה, אז יסכימו איתך. פשוט יפתחו לך מכיוונים אחרים, וזה יהיה פחות נעים מהכיוונים אחרים. ראינו, יש ספר שערי קדושה של רבנו חיים ויטל. ויש שער שבהתחלה לא פרסמו את השער הזה. רק בדורות האחרונות, בשנים האחרונות פרסמו את זה. זה שער ד' של שערי קדושה. לא פרסמו את זה כי יש שם עבודות קצת של השגות וייחודים שחששו לפרסם את זה, אבל בדור שלנו חוצבת יסגי, חוצבת יסגי, רבי צדק אומר, גם בקדושה, אז זה כבר פרסמו את זה כבר בכמה מהדורות. בסוף חלק א' של חלק ד' של שערי קדושה, אז הכתב שם, המערכו כותב, היה יהודי שעשה כל ימיו בתעניות ובצדקות ועשי יתומות וכולו מעשים טובים וקצת אף שררה, קצת, לא היה עכשיו איזה, הוא לא היה שוטה, קצת אף שררה. ופעם אחד פנה לגדול שבקת המתבודדים ושאל אותו, למה אתה, יש לך רוח הקודש והשגות ואתה יודע להגיד עתידות, ולמה אני לא, למה לי אין את זה? אז אמר לו, אתה רוצה שיהיה לך את ההשגות האלה? אמר לו, כן. אז אמר לו, אני אתן לך עצה. תיקח ארנק של תאנים ותמרים ותתלה על הצבר שלך, הכוונה, תיקח איתך תאנים ותמרים ותלך לשוקה של העיר, איפה שיש התקהלות של הרבה אנשים, ותקרא לנערים צעירים ותגיד להם, כל מי שרוצה לקבל מתאנים ותמרים, צריך לדעת, באותו זמן זה היה שווה הרבה כסף, כל מי שרוצה לקבל מתאנים ותמרים שיבוא, ייתן לי מכות על הצוואר ועל הלחי ויבזה אותי. ואם כך, תבוא, אחרי שתעשה את זה, תבוא אליי. אז אמר לו, אותו אדם, אמר למתבודד, אמר לו, ואיך אתה, זה, והרי אני איש חשוב, ואיך אעשה כאלה דברים בקהל עם? אמר לו, נתת לך עצה הקלה ביותר להשיג רוח הקודש. זה העצה הכי קלה. שם המערכו, באמת הוא כותב בשם, בשער הזה הוא כותב את זה בכמה מקומות. אבל הלשון שם זה העצה הקלה ביותר. ובאמת זה הדבר הכי קל בעולם. לקבל ביזיונות זה הדבר הכי קל בעולם. למה? אתה יודע למה? כי בקבלת ביזיונות אתה לא צריך לעשות שום דבר, רק תשתוק. זה הכל. אל תעשה שום דבר, רק תשתוק. ואם היו אומרים לך למשל לטפס על הר גבוה, או אתה צריך להסביר, או אתה צריך לדבר, זה קשה, אתה צריך, יש מצוות עשה, יש פה איזה עשייה. פה יש לך רק לא תעשה, רק אל תדבר, זה הכל. אין דבר יותר קל מזה בעולם, מהבחינה הזאת. כמובן אנחנו אומרים את זה בבדיחות, אבל למה שזה היה ככה, שזה היה הדבר הכי קל בעולם, זה הדבר הכי קשה בעולם, לשתוק בזמן הביזיון. אז שתי הנקודות האלה, שאדם צועק קלי קלי למה עזבתני, ואדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, הוא זוכה לגעת בראש השרביט. וכמו שאמרנו, ששרביט הזהב זה בחינת רחמים של עתיק. בעצם זה הרחמים של הגאולה עצמה, ויש בחינה כללית ויש בחינה פרטית. אז ברגע שאדם זוכה ללכת בדרך הזאת, את הבחינה הפרטית שלו הוא בוודאי זוכה לתקן. אבל רק נזכיר שאי אפשר לעשות את זה בלי שאסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. כי בלי הכוח של הצדיק שמאיר בנו ונותן לנו את היכולת לעשות את העבודות האלה, אנחנו לא יכולים לעשות את העבודות האלה. כי
הטבע שלנו הוא הכי מנוגד לעבודות האלה. לא להתייאש ולקבל ביזיונות באהבה מצד המציאות הטבעית שלנו, זה בדיוק הכי מנוגד למציאות שלנו, שתי הנקודות האלה. אבל מכוח הצדיק הוא מאיר את זה, הוא יכול להאיר בתוכנו את הדבר הזה. נגיד לסיום עוד איזה נקודה, זה לקבל את העצות כאילו. מה? מקבל את העצות של הצדיק, מחליקות את העצות של הצדיק. זה הכוונה של הרב. כן. יש, דיברנו על זה קצת, שבחינת התקשרות עם הצדיק, זה אחד הדברים היסודיים והגדולים, החשובים ביותר, זה באמת ללכת לפי העצות של הצדיק. יש עוד בחינה, שדיברנו על זה כמה פעמים, זה התקשרות בלב עם הצדיק. כי ככל שאדם יותר מרגיש התקשרות בלב ואהבה לצדיק, אז מה שרבן אומר בתורה נ"ט, בליקוטי מוהר"ן, נעשה מסילות בלבבם. הלב של הצדיק עובר אלינו, והלב שלנו עובר לצדיק. רק על זה רחמנות על הצדיק, שהוא צריך לקבל את הלב שלנו. זה, אבל אין לנו ברירה. אז באמת אנחנו לא נעים לנו, אנחנו צריכים לבקש סליחה מהצדיק, אבל אין לנו ברירה. אז אנחנו נותנים לו את הלב, הוא נותן לנו את הלב שלו. לא, ודאי שגם. אם אדם לא זכה לזה, הוא רחוק מהצדיק, הוא רחוק פיזית. או לא, הוא אומר רחוק. כן, כן. ככל שהצדיק במדרגה יותר גבוהה, אז ההתקשרות היא יותר נפשית ורוחנית. עכשיו, בוודאי שצריך לקיים גם הלכה למעשה. שוב, בגדרי האפשר, מה שאפשרי. אבל באמת יותר פנימי ועמוק זה ההתקשרות הפנימית, ההתקשרות הנפשית והרוחנית עם הצדיק. זה כמו שאם ניקח למשל עניין של רבנו, אז בוודאי שהעיקר זה ההתקשרות דרך בתורה של הצדיק, בעצות של הצדיק, רבנו אומר, באהבה לצדיק, אבל הלכה למעשה, מדי פעם צריך לנסוע גם לאומן. זה רבנו הרי מסביר תמיד שכל דבר צריך להיות פנימיות וחיצוניות. פנימיות זה הלב או בכוח הדיבור, והחיצוניות זה המעשה. תמיד צריך ללכת בשני המסלולים האלה. אז בכל זה אנחנו יכולים לגעת בראש השרביט. הכוונה שאנחנו יכולים לזכות להגיע לתיקון שלנו במהלך הזה. כי אנחנו יכולים לקיים את העצות, אבל אנחנו צריכים המון חיזוק. כי אפשר להבין, נשמע בזיונו אדום ואשתו, זה תורות שכולנו יכולים להבין. אבל בתוך היום-יום, ליצר הרע יש תורות כנגד. על כל תורה בלקוטי מוהר"ן, יש תורה בלקוטי סמ"ם. שלא. כמו שפעם סיפרנו, לפני כמה שנים הייתי באיזה בעיה של שלום בית, והטבל, אני מכיר טוב, הוא ברור השם, יושב, לומד, מתבודד, קרוב לרבנו. אז, אבל הוא דיבר עם המון גבורות. אז אשתו יצא להביא משהו מהזה, יכלה להביא שתייה. שאלתי אותו, אמרתי לו, למה אתה זה? קצת לא מקיים, לא בשלמות, אבל קצת, תקיים, ישמע בזיונו, דוב אשתו, מה אתה כזה חריף, עונה בגבורות וזה. אמרתי לו, רציתי להקוץ אותו קצת, אמרתי לו, מה, אתה חולק על רבנו? אתה יודע, אתה מכיר תורה אביו? ישמע בזיונו, אדום וישתוק. ואז הוא אמר לי פירוש נפלא. הוא אמר לי, ודאי שרבנו אומר את האמת. רבנו לא התכוון על המצב הזה. זה ליקוטי סמך מהם. רבנו לא התכוון, ישמע בזיונו, אדום וישתוק על אשתי, הוא אמר לי. הוא דיבר על מצבים אחרים. אז זה, לכן זה קשה. הנקודה הזאת, היצר הרע מכניס ערפל ובלבול. לכן כל מה צריך את ההערה של הצדיק, שיעיר בתוכנו את הנקודות האלה, את הנקודות האלה. נגיד לסיום איזושהי נקודה, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שעל ידי שמבררים ומוציאים מכוחות הקליפה את הניצוץ הקדוש שיש בהם, על ידי זה בעצם מכניעים אותם לגמרי, ומוחים אותם. וככל ש... הרשעים הם רשעים יותר גדולים, בהכרח יש להם שורש של ניצוץ יותר גבוה בקליפה. על זה כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. עכשיו זה קושייה גדולה שכולם שואלים את זה, הראשונים, האחרונים, שואלים את הקושייה הזאת,
איך מבני בניו של המן למדו תורה מבני ברק? כתוב במחילתא, לא מקבלים גרים מעמלק. המן זה שורש גבוה בעמלק, אבל לא מקבלים גרים. אז יש כמה תירוצים, כמה תשובות לדבר הזה. יש שאומרים שמישהו בא להתגר ולא ידעו שהוא עמלקי, צריך להסתיר את זה. יש שאומרים שזה הייתה שיהודי גייר אישה עמלקית, ומשם זה מבני בניו. ויש תירוץ שמובא בכמה מפרשים שהעמלקי בא באונס על בת ישראל והבלד ממנה כשר, ומשם נולד, בני בניו למדו תורה מבני ברק. בגמרא לא כתוב מי מבני בניו, כתוב מבני בניו של המן למדו תורה מבני ברק. זה קשור למייזת השעד אמר כאן? לא, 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 לא קשור. אולי בעקיפין כן, אבל לא, לא, הפשט לא. אבל באותו דף, בסנהדרין, זה דף צדיק וב, בעין יעקב כתוב, אומן איו, מי זה זה שלמד תורה בבני ברק? רב שמואל בר שילת. רב שמואל בר שילת היה בדור האמוראים. הוא היה תלמיד של רב. יש די הרבה ממרות בשמו בגמרא. הוא היה מבני בניו, זה אומר, עין יעקב, אומר שרב שמואל בר שילת היה מבני בניו של המן. יש, איך זה קרה בדיוק? לפי זה שזה רב שמואל בר שילת, אנחנו לא אמורים לדעת. כל התירוצים יכולים להיות. איך זה יכול להיות שצאצא של המלך התגייר? אפשר להגיד כל התירוצים. רבי צדוק כותב שם הדבר מופלא מאוד, פלאי מאוד. הוא אומר שרב שילת, שילת זה שם של אישה, לא שם של איש. זה היה אמו של רב שמואל, לא אביו. ואצלו זה קרה המקרה. זאת אומרת, המלכי בא על אמו, על שילת, הוא בא אליה, ונולד רב שמואל, ורב שמואל למד תורה בזה, למד תורה בבני ברק. ומי זאת שילת? מי זאת שילת? הוא אומר שילת, וצדוק אומר ששילת זה אחותו של רבי חייה. רבי חייה, אחד מגדולי החכמים, זה אחותו. זאת אומרת, יצא שרב שמואל בר שילת הוא בעצם אחיין של רבי חייה ובן דוד של רב. הוא היה גם תלמיד של רב, אבל הוא בן דוד שלו. כי גם רב היה אחיין של משפחולוגיה חשובה. אז כמה דברים נאמרו על רב שמואל בר שילת. אחד הדברים שנאמר משמו במסכת תענית, רב יהודה ברדר רב שמואל בר שילת, משמי דרב, אמר, כשם שנכנס אב ומעטים בשמחה, כך כשנכנס אדר מרבים בשמחה. אז ממנו למדנו שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה. כתוב בספרים דבר פלאי. זאת אומרת צריך לדעת, זה שנאמר שנכנס אדר מרבים בשמחה, זה לא דבר מובן מאליו. למה באמת מרבים בשמחה? מה העניין, מה המקור שזה שנכנס אדר מרבים בשמחה? מה הסיבה שמרבים בשמחה? אלא זה השגה ממקום מאוד גבוה בידיעת ההנהגה, וזה מגיע לשמות הקדושים, מצבי הכוכבים, ומאז זה המלאכים, מאז זה השמות הקדושים, שיש עניין בחודש אדר שמתעורר אור גדול מאוד של רחמים וחסדים על עם ישראל. וההכנה לקבל את האור הזה זה על ידי השמחה. זה לא סתם שנכנס אדר מרבים בשמחה איזו עצה פשוטה. זה יסוד עם שורש מאוד עמוק. דרך איך זה התגלה לנו? דרך רב שמואל בר שילת. ממנו זה התגלה הדבר הזה. יצא מפה, כתוב, הבנה מאוד עמוקה. הרי אמן שהפיל פור, אז כשיצא, שזה יצא הפור, להשמיד להרוג ולאבד, זה יצא בחודש אדר, הוא שמח שמחה גדולה. אז כתוב שלמה הוא שמח שמחה גדולה? בפשט כתוב, מכיוון שהוא אמר שמשה רבנו נפטר באותו חודש, זה דבר מסוגל. אז כתוב בספרים הקדושים, דבר נוסף כתוב. מכיוון שהניצוץ הקדוש, שזה נשמת רב שמואל בר שילת, הייתה בו, תמונה בו, ורב שמואל בר שילת השיג את מעלת חודש אדר, ואת השמחה שמה, מזה לקליפה הייתה שמחה, אבל בגלל שהוא מצד התאומה, זה שמחה של טעות. זה נקודה אחת לגבי רב שמואל בר שילת. האמרה אמת מגור אומר שהוא מביא, אומר ככה, אומר שילת, הוא מביא את זה מרבנו אריה קדוש, זה סוד של ראשי תיבות שיביתי השם לנגדי תמיד.
אומר רב שמואל בר שילת, כל ימי חייו לא הפסיק מלעשות ייחודים של שיביתי השם לנגדי תמיד. והיה במדרגה מאוד גבוהה בייחודים. למה הוא זכה להיות במדרגה גבוהה מאוד בייחודים? כי המן היה קליפה גבוהה מאוד, היה עושה ייחודים בתומה, ומאיפה היה לו את הכוח לעשות ייחודים בתומה? מהשורש של רב שמואל בר שילת שהיה בתוכו. כשאדם, מכאן רואים שכל הפגישה שלנו היא מרה, בשעה שאדם נלחם עם זה, במקום של אדם יש את היצרה הכי גדול, ואם אדם יש לו יצרה מאוד מאוד גדול, שידע שלפי זה הוא יוכל ללמוד כמה דברים. דבר ראשון, לפי מהות היצרה שיש לו, שידע איזה קדושה בעצם יש שמה, כי התאומה יונקת מכנגדה בקדושה. אז למשל, אדם יש לו יצרה של כבוד מאוד, אז יש איזו נקודה שהיא כנגדה בקדושה. רבנו ארי כותב שכנגד התאווה הידועה זה דבקות בקדוש ברוך הוא. ולמי שמרגיש שיש לו עוצמות גדולות מאוד במלחמה עם היצרה, זה סימן שיש לו שורש מאוד גבוה בקדושה, בנקודה הזאת. אחת המצוות הגדולות ביותר שיש לעם ישראל זה מצוות הצדקה. הצדקה, האדם פותח לעצמו שערים מאוד גדולים, הן ברוחניות והן בגשמיות. אחת ההזדמנויות שלנו למצוות צדקה חשובה וגדולה ביותר, שגם מחפרת על עבודותיו של האדם, זה מצוות מחצית השקל. כל מי שיכול לתת את המחצית השקל לעמותה של קייל תרוג, תבוא עליו הברכה, ובזכות זה נזכה להמשיך להפיץ תורה, אם זה בשיעורים, אם זה בדרך האתרים, בספרים ובדיסקים. תבורכו מפי עליון.